לילה טוב, לילה טוב מאוד. שוב אנחנו כאן בלילה טוב מאוד, נפגשים איתכם, גם אם בחוץ סוער, כאן בפנים משתדלים לשמור על השפיות חרף הערפל, על השמחה, על האופטימיות, לחפש את הטוב ובעזרת השם גם למצוא אותו. הלילה יהיה פה הזמר, היוצר, הנשמה והאיש היקר, קובי אפללו, וגם אושיית הרשת סול שוורץ, תיתן לנו טיפים איך לנהל את החשבונות שלנו ברשתות החברתיות בצורה חכמה יותר, ויהיו פה עוד מלא הפתעות. תישארו איתנו כי רק מתחילים. אתמול היה כף א' בטבת, שזה יום ההולדת של אליעזר בן יהודה מחיי השפה העברית, מה שהפך את היום הזה באופן רשמי ליום השפה העברית. קוף זה קורונה, כן, יופי. מצוין. השפה העברית לדעתי באופן אובייקטיבי לחלוטין היא הכי טובה בעולם, כן? זה שפה רצינית, כל מילה יש לה משמעות. אז כיף שחזרנו לדבר בה אחרי 2000 שנות, נכון? בזמן שאנחנו כאן בתבהלה מהתשנית הבריטית, ואולי גם הדרום אפריקאית, זה זמן טוב לקצת בורחנות. מי שלא הבין, שישאל את אליעזר, אסקפיזם בלעז, בריחה מהמציאות לחפש קצת את החדשות הטובות או השונות מהארץ ומהעולם. אז הנה, זה הגיע, ננסה לעשות את זה בעברית שיחה. אני יודע שחיכיתם הרבה זמן, ואני לא מדבר על עוד השקת מפלגה חדשה שהתפצלה, אלא אני מדבר על ספירת הציפורים. ספירת הציפורים השנתית בישראל, שימו לב. אירוע שימשך בשבועיים האחרונים של חודש ינואר, אוטוטו, ובו הציבור בכללותו התבקש לצאת החוצה, למרפסת, לחצר. במרפסת עשינו בתקופה האחרונה מלא דברים, אולי נמצא שם כל מיני דברים שהלכו לאיבוד, ופשוט לספור את ציפורי הבר, או במילה אחרת, לצפור. בגלל יום הלשון העברית, כן? אנחנו היום נהיה קצת בחגיגה כזאת, וננסה לטבל לשונאית חגיגית את מילותינו כאן, וייתכן שמינון הבדיחות המילוליות יגבר במעט. חבל, הסריטאים יפוטרו וכואב לנו הלב. בינתיים ברחבי העולם, שימו לב, נדבקים בקורונה לצערנו, בגלל תחפושת מתנפחת. מכירים את התחפושות האלה שמתנפחות להם? כן, 44 איש נדבקו בקורונה, בבית חולים, בקליפורניה. די בסה, והכל בגלל שאחד האורחים רצה, העובדים רצה כמובן לשמח את חבוריו בבית החולים. הוא בא לבוש בתחפושת הזאת, מלא אוויר, אך מסתבר שהמפוח שהיה בתחפושת פיזר את הנגיף לכל עבר, והדביק לדעבונו ולדעבונם את כל העוברים והשבים. העובד אמר שהוא רק רצה להפיח רוח טובה בבית החולים. ממש להתכוון לגרום למפח נפש. מהנהלת בית החולים נמסר שהעובד הזה היה בעייתי כבר קודם, ותמיד הוא היה עושה סתם רוח. מבחינתם, הזווית הטובה בסיפור הזה שסוף סוף הבחור נהיה חיובי. מקווה שהוא חיוני במקום אחר. מעובד שרצה לעשות טוב יצא לא רע, הנה עובד שבא פחות בטוב. מסע נקמה במפעל מרצדס, עובד לשעבר במפעל בספרד, תראו מה הוא עשה למכוניות, יצא למסע נקמה במקום עבודתו הישן, והרס 50 מכוניות חדשות, גרם לנזק של 7 מיליון דולרים. מה קרה לדרכים הקונבנציונליות? לכתוב מכתב תלונה, להעלות איזה פוסט השמצה בפייסבוק, למרוח ביצה על הידית של הבוס של הדלת שלו, מה? זה כבר לא תופס? לא חרם על כל הרכבים היפים האלה? אני מקווה שזה לא ייתן רעיונות לעובדים אחרים, במקומות עבודה אחרים, עובד לא מרוצה בחנות גלידה למשל, יטעם מכל התאומים באותה כפית. עובד עצבני בסופר ישים רק שקיות שלא נפתחון, תסריטאים ישתלו בדיחות קרש בתוך מונולוגים בטלוויזיה, לאן עוד נגיע? והנה מישהו שמשתמש במכוניות כדי לעשות טוב. אביר על גלגלים, מי שזוכר את התוכנית הזאת, השחקן דיוויד הסלהוף, שגילם את אביר על גלגלים, גם שיחק במשמר המפרץ כמובן, הוא מציע את מכוניתו, המכונית איתה דיבר בסדרה, המכונית בשם קיט, מי שזוכר, למחירה פומבית. והכל לטובת צדקה בסכום של מאות אלפי דולרים, השבוע יגיע ל-300,000, הכל יועבר לטובת הקהילה, כל הכבוד על היוזמה, באמת, אצלנו בארץ כבר רוצים ללכת על מיזם יותר צנוע, יציעו למחירה פומבית את המכונית של מוישה אופניק. אולי קנו את זה, מי יודע, למחזור, לגריטה, מה שנקרא. עוד ידיעה מה נעשה באזורנו, דולפינים במפרץ אילת. איזה יופי, תראו את הדולפינים האלה, מסוג מגוונן. הם הגיעו למפרץ אילת שבזוג, רואים פה אימא וצאצא, אולי נקבה, אין לדעת, שתי נקבות, אחר, אי אפשר לדעת. תכף נברר את זה גם. אנחנו נכנסים לסגר, מלא חיות יוצאות החוצה לבקר אותנו. אנחנו לא שם, אבל הם יוצאות אל הטבע. אולי הם שמעו שבישראל מחסנים גם תושבי חוץ, אין לדעת, או שאולי הם סתם באו לדפוק את הראש בחוף של מוש. כן. שלום לריקי סרנגה, פקחית שמורת האלמוגים ברשות הטבע והגנים, מה שלומך? שלום,
שלום גיל, מצוין, מה שלומך? ברוך השם, לילה טוב מאוד לך, היום הוא טוב במיוחד עם כל הדולפינים והחיות שפוקדות אותנו בזמן הזה, נכון? בהחלט, רק דיוק אחד קטן, אני באמת פקחית של שמורת האלמוגים באילת, היום אני אחראית על פרויקט שנקרא פרויקט ה-500 במרחב אילת. מה זה 500? זה 8200 של הדולפינים? כאילו, מה? כן, של הטבע. יפה, מה זה אומר? ספרי לנו שנדע. פרויקט ה-500 הוא פרויקט בעצם שנוצר בעקבות משבר הקורונה על ידי הממשלה, בשיתוף עם רשות הטבע והגנים. הפרויקט בעצם מעסיק מובטלים, אנשים שהם בחל"ת בעקבות הקורונה, מחוסרי עבודה. מה תפקידם? ראשים, אנחנו עובדים בשטחים פתוחים, אנחנו פשוט אוספים אשפה. ומנקים את הטבע ואת השטחים הפתוחים. אנחנו עובדים בקפסולות, בצוותים מצומצמים, הדבר הזה קורה חסר, נכון? והארץ. לא חסר, עכשיו אפילו שאנשים בסגר, הלכלוך ממשיך להסתבר איכשהו. לצערי, כן. לצערי, כן. המצב בחוץ הוא מזעזע. ברור. אבל בכל זאת... צריך להגיד את זה. יש שש דברים מופלאים. נכון. יש גם אנשים מופלאים, וזה אחד הדברים המאוד מאוד מאוד חיוביים של הפרויקט הזה, לראות באמת חבר'ה צעירים, יש לנו מגוון רחב של גילאים. רבים נרתמים. וכן, ואנשים שבאמת אכפת להם, ואתה פוגש גם אנשים שמטיילים. ברור, ברור. שנייה, אבל מילה על הדולפינים המתוקים שראינו. בוא נדבר על הדברים, הנשמות הטובות באמת. זאת אומרת, גם יש לנו מתנדבים שהם גם נשמות, אבל בוא נדבר על בעלי החיים שפוקדים אותנו דווקא בימים האלה. מה קורה? תראה, התשובות הן לא חד משמעיות. אנחנו לא יודעים להגיד. אנחנו יודעים להגיד שאנחנו הרבה יותר בחוץ. יש הרבה יותר יכולת לזהות, יש הרבה יותר יכולת לתצפת. הדיווחים עולים וגדלים בעצם כי יש יותר עיניים, יש יותר מי שצופה. אין איזושהי החלטה חד משמעית לבוא ולומר הקורונה. לא החליטו בעלי החיים באיזה קונסוליום, יאללה בואו נבוא עכשיו כולם בבית, נצא. יכול להיות שכן. יכול להיות שכן, אוקיי. יכול להיות שהתנועה של כלי שיט, שחיינים, יש המון שינויים בעולם. הם חשים בזה, נכון. בוודאי, הם חשים בזה עוד הרבה לפנינו. המערכת האקולוגית היא מאוד מאוד רגישה, כדור הארץ מתחמם. אחת הסברות היא שאולי חסר להם אוכל, ובגלל זה הם נכנסים פנימה לתוך המפרץ. ברור. הדולפין המגוונן... את זיהית אותם, את המגוונן שהוא גם בים סוף וגם, הוא המן היחידים שנכון, בים התיכון וגם בים סוף. איך קלטת אותו פתאום, או אתם הצוות? אז אנחנו הצוות, היינו בעבודות ניקיון במקום שנקרא לגונת השלום, באילת, בחוף הצפוני, ותוך כדי ניקיון, פשוט תוך כדי ניקיון של החוף, הייתה איזושהי תנועה באמת של סנפיר במים. לא משהו שאנחנו לא מכירים, כי יש לנו פה דולפיני בר, ויש לנו את הדולפינים של ריף הדולפינים שיוצאים לטייל. אבל משהו היה מאוד מוזר, כי דולפינים לא מסתובבים באזור הזה. בלגונה זה לא משהו שאתה רואה. גם אני בתור אילתית שנולדה וגדלה פה, לא רואים, זה לא קורה. איזה התרגשות. אז אני מניח שהתרגשתם מאוד, נכון? ברור, ברור. ההתרגשות המאוד גדולה הייתה שגם הבנו שבעצם מדובר בסנפיר קטן. אפשר לראות בתמונות שהמין הספציפי הזה, המגוונן, הסנפיר שלו הוא מאוד מאוד קצר, אבל אפשר מאוד לראות שיש דולפין בעצם בוגר ויש צאצא. נכון, מדהים. איזה יופי. לצערי, אנחנו חייבים לסיים פה. אני רוצה לדבר עוד על הדולפינים, אבל אתה יודעת, התוקים חופרים לי פה, מה נעשה? סתם, תודה. אני מודה לך, ריקי סרנגה. תודה, תודה גם. תודה לכם. אנחנו מזמינים את כולם לאסוף לכלוך כשאתם מגיעים לחוף אי פעם, אם תגיעו, תאספו. לאסוף לכלוך וגם לא להשאיר. לא להשאיר, גיל. נכון, לא להשאיר. לא להשאיר. נהנתם? ותנו לדולפינים שיבואו. שימו בפח. ברור. לא לתת לאף אחד. תודה, ריקי סרנגה היקרה. תודה, תודה. אנחנו נדבר בעתיד גם על חיות אחרות, על תוקים, דברים אחרים. תודה, תמשיך לעשות חיל, תמשיכו אתם לאסוף לכלוך, ולהסתכל לזהות את החיות שבאות אלינו, כי יש גם טוב מסביב. ואם מדברים על טוב, קובי אפללו כבר באולפן. אנחנו נהיה איתו מיד אחרי הפרסומות, גם עם סול שוורץ. יהיו פה שירים, יהיו פה אורות. תגיעו, אל תלכו לשום מקום. למה אתם אומרים דבר כזה? קובי אפללו פה ואנחנו נצא לפרסומות. שלום לקובי התותח, מה שלומך? כל כך מעריך את זה שוויתרת על פרסומות בשבילי. אנחנו מטרים על הפרנסה שלנו בשביל שאתה תהיה פה, תקשיב. איזה כיף שאתה פה, איך אתה מרגיש? תודה רבה. אני ברוך השם, שתבח שמו יום-יום, הכל בסדר. תשמע, הקורונה זו תקופה שאותי טלטלה.
באמת טלטלה אותי. תשמע, זאת שנה בתוך האירוע, המופע הרגיל האחרון שהיה לי. מה, מרץ? 14 למרץ, ים המלח, וואו. מופע מול 800 איש, בלי מסכות. הכל את המציאות שהייתה? ושבוע אחר כך כבר התחילו מסכות, והתחילו עניינים, והתחילו פתאום גל של ביטולי הופעות ועניינים. בסגר הראשון לא ידענו, נורא פחדנו, נורא זה, הסתובבתי עם כפפות, וגם ככה אני היפוכונדר חרדתי, אז עם כפפות ומשקפיים וכובע, ואת יודע, מסכה ועניינים, חוץ מחרמונית שמתי עליי הכל. זה עשית בנחל. לאט לאט, כן, אתה יודע, זה בנחל, אבל כאילו לאט לאט כזה קצת השתחררנו מהדבר הזה, זה עדיין מפחיד. אבל... מה, רואים איזה אור בקצה המנהרה? אני לא יודע, תשמע, אמא שלי התחסנה היום, אבא שלי שלשום, ההורים של אשתי לפני שבוע. אני מקווה שאתה יודע, בסופו של דבר, שתבוא תקופה במקום מוטציות, נוגדנים. נכון. ואז אתה יודע, נגיע למקום יותר טוב. במקום נוגדנים, נגנים. במקום נוגדנים, נגנים. שנחזור לאבא לבמות. אתה יודע, עכשיו כל המוטציות האלה, אמרתי לעצמי, בואי נעלה, שיפתחו סטארט-אפ, שכל מדינה תמציא מוטציה. נכון. ויהיה כמו אירוויזיון כזה. אירוויזיון המוטציות. והכיף, והמנחה, יהיה החיסון. גדול. תגיד, באיזה מוטציה השתמשת בשביל להשיל כמה? 18 קילו? 18 קילו, כן. מה? איך זה? זה לא, זה... אני אהיה מעולה, אגב. תודה רבה, תודה, תודה. המוטציה כאילו, זה בסך הכל, פעם שאלתי את אבא שלי, איזה תרגיל מוריד את הבטן, אז עשה לי ככה. זודק. תשמע, הורינו הכי חכמים. בדיוק, אבל זה לא בדיוק לסגור את הפה, זה פשוט להחליף את התזונה, גם אימונים וגם להחליף את התזונה בתזונה שאתה לא מכיר. ומסתבר שרוב הציבור יש תזונה שגורמת לך להשיל אחוזי שומן וקילוגרמים. אתה לא סובל, ואתה יודע, על כל הפרויקט הזה אמון גיל גרנות, שהוא, אתה יודע, מנכ״ל ובעלים של ישראבדי, לקח אותי בידיים, בנה לי תפריט, בנה לי זה, בנה לי זה, בנה לי תוכנית אימונים. בהתחלה הוא קצת התבלבל, אמרתי, תשמע, לא בן 16, למשקלים האלה לא... זה לא שוורצינגר מחר. זה לא הטריאטלון פה. אז הוא בנה לי מין תוכנית אימונים כזאת, שפשוט שינתה לי את הגוף, ירדנו באחוזי שומן, ויאללה. צריך הרבה נחישות. אבל חוץ מללמוד את הדברים האלה, אתה גם לומד לא מעט גמרא, אתה תלמיד חכם, אתה לומד יהדות. איזה תלמיד חכם. אתה תלמיד חכם, עזב אותך. תשמע, אני... אתה שואל שאלות, אתה מקשה, אתה רוצה לדעת. כן, כן, כן. אני כאילו, אני מכה בשיעורי תורה, כי אני כאילו, יכולת ההקשבה שלי, אני צריך לעצור את השאלות. כאילו, אתה יודע, אני כאילו, נגיד, הרב מדבר, פתאום קופץ לי שאלה, אני חייב לירוק אותה החוצה, וזה בלתי נסבל לפעמים. אני כאילו צריך להילחם עם עצמי כדי לשתוק ולא לשאול את השאלה, כי אני כאילו יש בי משהו שפחד שתברח לו, ואז יהיה לו משהו לא פתור. אני כזה חייב כאילו לשים פאזלים, אתה יודע, על כל מה, כל מה שקורה בתהליך. אתה אומר, המשפט שלך זה למה זה קורה לי, נכון? כן, למה... ומה זה בא ללמדני? מה זה בא ללמדני ולמה זה קורה לי? אני לא מבין, אני כאילו צריך סיבות. אני צריך סיבות. עכשיו, חלק מהעולם האמוני הוא היכולת... היכולת לקבל את המציאות בלי יותר לשאול, אבל מצד שני יש תכלית, ואני רוצה את התכלית. אולי הנשמה שלי מתגעגעת לימי בית המקדש, שבהם נגיד, מה בא זה ללמדני, או למה זה קורה לי, אלא אתה הולך לכהן הגדול, הוא בודק, אתה יודע, בקדושתו, את המעניינים באורים והתומים, ויש תשובה, ואז אתה יודע מה לתקן. אז כנראה הנשמה שלי מתגעגעת למקומות האלה. בוא נדבר על תפקיד, אם כבר אנחנו הולכים לשם. סתם, יש לי פה דברים, אבל עזוב את מה שכתוב. אני אומר את זה, תפקיד. זרוק את זה כמו זרקת את הפרסומות. כן, עזוב את הדברים האלה. תפקיד מלשון פיקדון. נכון. אתה, שמדברים איתך ככה, יש קול אחד שאתה מתחיל לשיר, כן. בוקע משהו אחר לגמרי. גיליתי את זה דווקא אחרי שהתחלף לי הקול בגיל 13-14. תמיד שרתי, אבל שרתי, הייתי הזמר של בית ספר היסודי של הכיתה, וקראו לי חוזליטו. היה לי מין קול כזה כמו של חוזליטו. אתה יודע, קול שעדיין לא התחלף, קול כזה קטן של ילד. היה לי את זה גם פעם. כן, בדיוק, כזה. נכון, מאוד הזדהיתי עם הדמות. ואני זוכר שכאילו יום אחד, פתאום, כשמתחלף לך הקול, זה נורא מוזר. אתה קם כזה בוקר, אמא, בוקר טוב, נכון? זה כזה, אמא, בוקר טוב. פתאום, אתה יודע, יש לך שני אנשים, כאילו, אתה עוד לא, אתה יודע, בשלב של המדרגה בין ילד למתבגר. ואז לא שרתי איזה שנתיים, שלוש שנים לא שרתי, אמרתי, איך אני פתח את הפה כאילו, ואז פתאום זה, אני גם מאלה שהתפתחו נורא מוקדם. בכל. גם בכל, גם בזה, אני מאלה שהיה להם שפן בכיתה ה', ולא סתם שפן, הבן של ארדואן, גיל. אז חבל לך על הזמן. שלחו אותך להתגלח בכיתה ד' הביתה, למה לא באת? מה זה התגלח? אני כיתה ד', קיבלתי, אתה יודע, מכונת גילוח למתנת יום הולדת. לא, אבל... אני זוכר שהגיע הזמן להצטלם לספר מחזור, לתמונת מחזור, כיתה ו'. עכשיו,
אתה יודע, באתי לאמא שלי, אמרתי, תשמעי, אמא, אולי כאילו נוריד את השפם, כאילו, זה שפם כזה, פלומה, כאילו, שלא נראה הורה מלווה כזה בכיתה. בדיוק. אבל היא אמרת לי, לא רואים, שטויות, אתה רק מדמיין, אתה זה. ואתה רואה עד היום, יש בבית ספר מעונה, בגליל המערבי, איפה שגדלתי, אתה רואה תמונת מחזור, אתה רואה מלא ילדים, ומישהו שנשאר, 12 כיתות. הבנתי, אוקיי. שמע, אבל בכל הדברים האחרים אתה די לייט בלומר, נכון? התחתנת יותר מאוחר, ביתך אריאל נולדה מזה אתה כמעט, נכון? נכון, בת ארבע. כן, כאילו, ארבע שנים אתה נשוי, זה כאילו, קצת מאוחר, פייסבוק פתחת לאחרונה. לא, פייסבוק פתחתי. שש שנתיים כזה. לא, אינסטגרם, האינסטגרם אצלי היה כאילו, אתה יודע, בתהליך יותר ארוך, כל הזמן, לא הצלחתי להבין את הקונספט. אמרתי כאילו, זה עכשיו ראיתי, עכשיו, כל מה שלא באמת מביע את החיים האמיתיים ואין לו איזושהי אותנטיות, יש לי קצת אלרגיה אליו, כאילו, תבוא תהיה איתי אמיתי, כאילו, עכשיו, פתאום הייתי באינסטגרם נכנס, אתה רואה, כולם מדגמנים את ערוץ החיים הטובים, לכולם טוב, כל הבחורות, אתה יודע, מאופרות, ושמת לב, אין בחורות רגילות, נגיד, אין כאילו נשים רגילות באינסטגרם, כולם עם... אין אי. ככה. ככה, אתה יודע. נכון, באמת, אם אתה מוציא את התנועת שפתיים הזאת של הנשיקה, אין אינסטגרם. אין בן אדם. כן, נכון, נכון. אבל אם אנחנו כבר באינסטגרם ובזה, יש גם את הזום עכשיו. ואם אנחנו מדברים על זום, אני יודע שאתה עושה הרבה דברים טובים, מכל הנשמה, גם בהופעות, גם דברים אחרים, נמצא איתנו על הקו, מישהו שאתה צריך לזהות אותו, אני אגיד לו לילה טוב מאוד, ואתה תנסה לזהות את קולו. לילה טוב מאוד לקול הבא. לילה טוב מאוד. מה שלומך הלילה הזה? אני בסדר גמור. מה שלומך? קובי! מושיקו שטרן! מושיקו, האלוף, מה שלומך? מה זה, תקשיב, זה אח שלי מאמא אחרת. או שהוא נחטף או שאני נחטף. אתם דומים קצת האמת. תסף, תסתלק, זה כאילו זה, יש דמיון. כולם אומרים לנו את זה 20 פעם ביום, קובי 10 שקלים על כל פעם. מושיקו זה הגרסה היפה שלי. מושיקו היקר, טוב לראות אותך ולשמוע מה שלומך אתה בימים אלה. בסדר גמור, אני מנסה להתייצב פה תוך כדי וזה, כן, מה נהנים, מה שלומכם? מושיקו פנק אותי, כמו שאומרים אצלנו. משתדל, משתדל. אז פנק אותנו באיזה סיפור טוב על קובי, ככה משהו, איזה מצווה, איזה מעשה חסד, אנחנו יודעים שהוא עושה הרבה. וואו, קודם כל יש לו, לדעתי את החסד הכי גדול בעולם זה שקובי הוא האיש, אתה יודע הרגיל שאני, תודה לאל, זכיתי לעשות כמה דברים טובים עם הרב קובלסקי ותן חלקן, הוא שני שירים גדולים עם כל האומנים הגדולים בארץ וכו'. קובי הוא האבן פינה לדבר הזה, מסתבר. אף אחד לא יודע, אבל זה בגדול אתם, זה. את כאילו... השיעור עם הרב התחלתם ביחד בכלל. הייתם אולי אתם ושלושתכם מדוד האור? זה מה שהיה בשיעור בהתחלה, מזה הכל התחיל. וקופרמן. וקופרמן, כן, אוקיי, כן, קופרמן כן, החברמן. כן. זה התחיל כזה ככה מאוד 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 קטן ומצומצם. אבל קובי בכלל הכיר לי את הרב קובלסקי, ביום שבו כזה שישי בצהריים, אני מתקשר אליו, קובי, רבתי עם אשתי פיצוצים, אני עם תיק על הגב, באיזה מלון ישנת השבוע שעבר? הוא אמר לי, בוא אליי, בוא. באתי אליו, ישבתי איתו בבית קפה. ואז אמר לי, תגיד, אתה מכיר את הרב קובלסקי? אמרתי לו, לא. מתקשר אליו, הוא אמר לו, תשמע, אני רוצה שתכיר את חבר שלי מושיקו, רוצה שתשלח לו את הספר ותן חלקנו. הרב אמר לו, תן לי אותו לקו, אני מרגיש שאני צריך לדבר איתו. ממש. קבענו פגישה, והוא בא אליי למשרדים בתל אביב, הרב, ישבנו איזה 3 שעות ככה על הגג ברחוב יבנה, הוא אמר לי, פה גרה האדמו"ר הזה, פה גרה האדמו"ר הזה, ואנחנו, אני ואתה, יש לי בת קול שאומרת לי שנעשה דברים גדולים ביחד, מי היה מאמין? שנגיע בסוף גם ל, לא יודע, 17 מיליון צפיות לכל שיר, אני יודע כמה כבר הגיע, משהו כזה. מטורף, זה השיעור כמה גדל, כמה אנשים הצטרפו לשיעור. תן חלקכם, זה חלקכם גם. כן, כן, השיעור הוא סוג של זיקית, הוא כל הזמן מתאים את עצמו ללוקיישן, למי שמארח, אנחנו פעם אצל משה פרץ בבית, פעם אצלי בבית, פעם אצל קובי, פעם אצל דוד, פעם אצל, אתה יודע, כל פעם זה ככה נע ונעד כזה. סיבוני, לא חסרים חברים שמה. כן. הרבה חבר'ה טובים, את רובם רואים בשירים, כן, הם שם, הם איתנו. נכון. מושיקו, זה מדהים, מושיקו הוא בין הראשונים שזיהו עוד לפני, הרי השיר שפרץ אצלי זה בא מן השתיקה, ובסיבוב הראשון שלו, לא רבים ישמיעו אותו, כאילו כמעט לא ישמיעו אותו, וזה, מושיקו, עוד לא הכרנו, עוד לא זה, היה שדרן מאוד צעיר ומאוד זה ממש בתחילת דרכו, והוא בין הראשונים, שזיהו, יש לו חוש. יש לו אוזן, הוא כוכב על, הוא מזהה את הכל לפני כולם. הוא מזהה את התדר של השיר, לא רק את השיר. מדהים. הוא בין הראשונים והיחידים בערך שהשמיעו את השיר. מדהים. לפני שבכלל גילו אותו. מושיקו היקר, אני יודע שאתה עוד שנייה בענייני שידורים, בעניינים שלך, שם אני רואה שהרדיו מאחור, אז אני מודה לך מקרב לב, תמשיך לעשות טוב. לפנק אותנו, כמו שאתה אומר. קובי. אהוב שלי. סיים שם תחנת דלק. תחנת דלק.
יאללה. יש לנו סטארט-אפ של תחנות דלק לאחרונה. כן, שאתם רואים, תזמין אותי פעם, אני אבוא לתדלק לכם. יאללה. אני מלא פול. תודה, מושיקו היקר, מושיקו שטרן, הכוכב. תודה, תודה אחי, תודה רבה. וואו. שמע, אנחנו צריכים לסיים, רציתי לשיר איתך, נכון? אני אשאל אותך, בטח זרקתי את הדף הזה, מה ההישג הכי משמעותי שלך? ההישג הכי משמעותי שלי? הבת שלי. וואו, אריאל. אריאל. אריאל, במילה אריאל. אחת, נכון. מה צריך לעשות כדי להיות זמר מצליח? להתמיד. מה לעולם לא תעשה בהופעה? מה לעולם אני לא אעשה בהופעה? וואי, אני עושה מלא דברים בהופעה. מה לעולם, במילה? לא יודע. אוקיי, נדלג, דלג. עושה הכל כמעט. הכל. מה אתה חולם עוד לעשות, אפרופו עשייה? מה עוד אני חולם לעשות? לבנות בית נופש בצפון. יפה, מה היית משנה בחייך? מה הייתי משנה בחיי? את ה... את הנפילות, נפילות לספק. כאילו חוסר אמונה ספק, לפעמים. ספק, כן. אוקיי, אבל יש לך אמונה גדולה. מה הסוד לחיים זוגיים מוצלחים? להיות יותר חכם מאשר צודק. חכם מצודק. יפה, איזו עצה היית נותן לקבינט הקורונה? וואי. מה הייתי נותן? שיבינו שבריאות זה לא רק קורונה, זה מושג כללי, זה נפש, זה חינוך, זה... וואי, יש לי מלא להגיד. מדהים, ברור, זה 90 מילה, אבל ברור. 90 מילה. רוחב, להסתכל פרספקטיבה לרוחב, יותר... יפה. תסתכלו לרוחב. מה אתה מאחל לעם ישראל? גאולה. גאולה! וואי, ולא לא דיברנו על כל ההומור. טוב, אתה עכשיו תספר לי בדיחות, כי אני יודע שבהופעות שלך רוב הזמן הולך בכלל על הומור ובדיחות ולא על שירים. מלא, זה יותר סיפורים. אז אנחנו מיד נמשיך כאן, תישארו איתנו. אחרי הפרסומות יהיה איתנו סול שוורץ, והנה, עכשיו נצא לפרסומות. עכשיו בדיחות, בוא נספק קצת. שחזרתם אלינו, סול שוורץ, אושיית הרשת כבר באולפן, וגם קובי איתנו, ברוך השם, איזה תענוג. סול, תותחית בזה. אני גם כמוך, אני התחלתי את כל עניין הדיגיטל די מאוחר כזה, כן. גם... וסול, היא שמה מתחילת הדרך, עוד ש... לא, תשמע, אצלי זה לא באמת היה, כאילו, אני לא הבנתי את רק שבאמת נוצר הצורך בשיווק ההופעות ועניינים, והבנתי כמה זה יכול לתרום, אז נכנסתי לזה יותר לעומק. הסולי מהמייסדים, היא וביל גייטס, הם מההתחלה חפרו שם. אז מה, על מה אנחנו מדברים היום? היום אנחנו מדברים על משהו אחר לגמרי. לאחרונה יצא כזה סרט בנטפליקס, שקוראים לזה מסכי עשן, כל האמת הדיגיטלית. נכון, נכון. ראיתי אותו. אז צפיתי בזה. ואחד הדברים שכזה נגע בי זה שאם אתה לא משלם על משהו, ולא משלמים לך, אתה המוצר. אז נכון. כאילו קצת רציתי להסביר מה שקורה כזה מאחורי, כשאתה מוריד אפליקציה חינמית, אתה בעצם צריך להבין מה הולך שם. אז כל אדם שבעצם עוקב הוא בעצם כלי בידי האנשים שמחזיקים את האפליקציה ובידי האנשים שבעצם מעלים. אז במקרה שלי הרשת באמת מפרנסת אותי, אבל האנשים שצורכים, זה חשוב שהם ידעו. מה הם צורכים? נכון, אנחנו צריכים לנצל בחזרה את הדבר הזה. לא, את משווקת, אבל מה? אני משווקת כל מה שקשור להורות, אופנה, לייפסטייל, דברים דיגיטליים, קורסים דיגיטליים. אבל נגיד בקטע הזה של מה שאמרתי על זה שאנחנו המוצר, אז רציתי, באמת לאחרונה יש כזה שיח מאוד מאוד גדול, להדליק את הפעמון כדי לקבל התראות. אז אני דווקא יצאתי אתמול בכזה הצהרה, אל תדליקו לי את הפעמון. כי בשורה התחתונה זה ניצול של הרשתות החברתיות, של האנשים. הם רוצים להפריע לך. נגיד שאנחנו עכשיו נשב כאן, ופתאום הטלפון יעשה כזה טיק טיק, בוא פעמון למי שלא מבין, זה התראות שקופצות לך. התראות שקופצות כמו טלפון. אז בעצם היום כל אפליקציה, יוטיוב, פייסבוק, אינסטגרם, כולם רוצים, ברגע שהם מאבדים את הצופה, לקרוא לו, למשוך אותו. אז הם פשוט מנצלים את הכוכבי רשת ואת כל האנשים שבעצם דחוף להם החשיפה. בעצם בואו תעשו בשבילנו את העבודה, תבקשו מהאנשים שידליקו את הפעמון. איך אנחנו מתמודדים עם זה? אני אישית חיביתי את כל ההתראות, לא בא לי הפרעות, לא בא לי לשבת עם בעלי בערב לראות סרט, ופתאום להרגיש שאני מפספסת משהו, זה גם כזה בסאונד של זה, זה כזה, שמע, בוא, משהו חסר לנו כאן. זהו, אז בקטע הזה החלטתי דווקא אני, כאחת שיוזמת ועושה ומעלה, וחשוב לי החשיפה, להגיד שזה לא חובה. אולי גם נשים את הטלפונים קצת בצד, את כל המכשיר כולו, אני שמה, יש לי קופסת עונש. כאילו, הטלפון שלי בעונש לפחות זה... מעולה. כי אני מודעת לזה, אני מכורה.
כל מי שיש לו מכשיר בסופו של דבר מכור, כל מקום שאתה הולך כולם עם הטלפונים ביד, אז אני כזה... קובי לא ממש מכור למשל, נכון? אתה? לא, זה מאוד תלוי באיזה תקופה. נגיד, אם אני מוציא שיר לצורך העניין, אז כן חשוב לי המעקב, חשוב לי לראות מה הנתונים, מה העניינים. אני ביחסי אהבה שנאה עם כל העולם הזה, כי אתה יודע שכאשר... אני חושב שהכמות לפעמים פוגעת באיכות. לצורך העניין, אתה יודע, אם אתה מסתכל, אתה יודע, בעולם היותר מסורתי דתי, אני מאוד אוהב את הקהל הזה, למה הוא מתבונן ומקשיב קודם כל למילים, כי מאוד חשוב לו, יותר חשוב לו האיכות לפני הכמות. הכמות זה הצ'ופר. אז אני כאילו, אתה יודע, במקום הזה, כששופטים נגיד, ויש מנגנונים היום, במיוחד ברדיו, במיוחד, אתה יודע, בכל מיני מדיות, ששופטות הרבה יותר על פי הכמות מאשר האיכות. וזה, לדעתי, מוריד את רמת האומנות. נכון, האמת שאתה יודע, אנחנו אומרים שאומרים משיח צריך להגיע על חמור לבן, אומרים זה החומר הלבן, הדיגיטל הזה, שלא רואים אותו, הוא קיים בכל מקום, הווי-פיי הזה וזה, ובאמת אם אתה צורך אותו כמו שצריך, מהצד הנכון שלו, אז הוא לרשותך, ואפשר לעבור הרצאות ולשמוע דברי תוכן. הוא יעבוד בשבילך, לא אתה בשבילו. בדיוק, שיהיה דברים של תוכן. הרבה פעמים שאלו אותי נגיד, איך את עושה את זה, הדתייה, ואיך את עושה רשתות חברתיות. אז אני דווקא שמעתי סתם סיפור על הרבי מלובביץ', שבאו שאלו אותו על הרדיו, מותר רדיו, אסור רדיו, אמר כל כלי. הוא כלי שאפשר להשתמש בו לטומאה ולקדושה. אתה תבחר איך. אז זה הרעיון, זה המסר שלנו. אנחנו חייבים לסיים. וואו, קובי אפללו, תותח, תודה שהיית איתנו. אנחנו נשיר מיד אחרי הסגיר. סול שוורץ, תודה שהיית איתנו. אנחנו עוד ניפגש, יש לי תחושה כזאת, כולנו יחד. אוטוטו משיח, אז בוודאי שזה גם... בית מקדש, בית מקדש. איזה שאלה. מחר אין לנו תוכנית, יהיה פה משהו אחר לחלוטין. מיד אחרינו עדן הראל, אחרת לחלוטין. וטל אוחנה, ראש מועצת ירוחם, שתי המקסימות. תהיו איתנו, תדע שהייתם, תהיו טובים מאוד. לילה טוב מאוד, ביי ביי.